כן, פרק נוסף של הווינרים בהרכב חזק. אירון נוי חזר לפה, שיהיה כמובן שמח לראות אותו. מה זה, אחרי פציעה כזאת קשה, הוא חזר לשחק. כן, אבל שמתם לב שלא שתקתם בהתחלה של המוזיקה והתחלתם לדבר. כזו שמחה, מאז שרונלדו קריסטיאנו היה מבשל למישהו ועושה לו דיסריספקט על זה שכאילו הוא חוגג, אתה זוכר? בריאל מדריד. כזה מוריד פרצוף ככה, כשיע היום. ירון, צריך לומר את האמת, אתה פה בגלל ששמוליק מזרחי בשבוע הקודם לא הצליח עם הטופס שלו, הוא הלך על ניצחון ביתר. גם אתה הלכת על ניצחון ביתר שהפסידו לטבריה. פגעתי בשלושה משחקים מארבעה. כן, אבל הכשלת הרבה מאוד אנשים שהקשיבו לך, וגם שמוליק, בגלל שיש לך יותר כבוד משמוליק, בכל זאת שחקן עבר מפואר, אני השארתי את שיה, וירון, אתה קיבלת את המקום של שמוליק. קיבלתי את חולצת ההרכב כמו יש לי יאנג בשנים המדשדשות של מנצ'סטר יונייטד. תוכיח את עצמך. אני היום עושה את אוטוטקו טיק, אוטוטקו טק. טוב, חברים, כמה דברים יש לנו לדבר, קצת סמולטוק לפני. אני סיימתי את הדוקו על קלדרון, פעם שעברה דיברנו שהתחלתי. אני אליאס, אני מתכנן ללכת לראות את זה אצל השכנים שלי. יופי של דוקו, ואפילו קניתי קלף, אוקיי? כי פעם שעברה דיברתי על זה שיש לי קלף של שיהם במונדיאל 70. וואו, פעם ראשונה שאני רואה את זה, ואני רואה את הציון, אני באלם. קיבלתי ציון 8, שלחתי את זה לדירוג. אתה יודע, אתה שולח כל מדבקה או קלף לדירוג כדי לדעת כמה הם שווים בסוף. עכשיו קניתי קלף משנת 71 של אייקס, שמצד אחד יש את יואן קרוף, ומצד השני את רוני קלדרון. תמונה קבוצתית. בחייך. בחייך. רק אני יכול להעיד על קלדרון. ירון, אני לא יודע אם הוא היה בחיים. אני רוצה, אני לא. אבא שלי אומר שהוא הסתובב פעם באיזה בסיס שהוא היה, והוא התנהג לא יפה. לא היה בכלל בבסיס. בא אמר שלום, הביא כוס. אני רק יכול להגיד לך שלפי הסרט ולפי גידי ליפקין, רוני קלדרון בחיים, והוא אפילו כאן בארץ. והוא מנגן עם פול מקארטני. אז אני מת שהוא יחיה, ובחיים, ואני אומר לך בוודאות שזה לא, אחרת הוא היה כבר אצלי בבית, למה שהוא היה בן זוג בגדול, בכלל, גם בחוץ וגם בפנים. הבנתי, ובסרט מספרים שהוא היה רודף סמלות כזה, אז אתה גם היית איתו בעניינים? אני לקחתי בזה קצת מרחק, הוא קיבל תמיד את החופש שלו, אבל אין מה לעשות. אוקיי, אני רוצה לדבר על ענייני דיומה, אפשר איזה שתי משפטים. שתי משפטים ויאללה, לימי. הרבה יצאו על קרין סרדל ועל ההתנהגות של הבנות. אי אפשר כל השנים להתייחס לכדורגל נשים בזלזול, ואז שהם בלשון הפוקר עושות רי-רייז, וגם מתייחסות לזה בזלזול, לפול עלה 200%. לא, אפשר לפול עלה 300%. היה לי שיחות עם אושרת, ואמרתי לה שלדעתי להכניס את הבנות לווינר זה טעות. את הכדורגל נשים להכניס לווינר זה טעות מובנית. אבל זה שזה ליג, גביע הווינר, גביע האתנה, אני לא יודע מה זה היה. גביע לא מעניין, זה לא ליגה. זה לא מעניין. היה להם חתונה, רצו להזיז את התאריך, לא הזיזו את התאריך. תרדו מהן, חליק ג'נטיל, תעזבו את הילדות האלה. בואנה, מי שמקצוען צריך להיות... הן לא מקצועניות, הן עובדות בעבודה אחרת. אם הן היו מקצועניות... עזוב, שלות ה-70, שיהיה לא היה מקצוען. עבדתי, גם עבדתי וגם שיחקתי. היה כזה דבר לעזוב את המשחק במחצית. היה אירוע משפחתי וברמה במשהו גדול, אבל לא ויתרתי על המשחק. לך ליוטיוב, לך ליוטיוב ותרשום מכבי נתניה מכבי חיפה 5-0 91 לדעתי. מה קרה שם? יגאל מנחם עוזב אחרי שהוא תוכף צמד, הוא עוזב דקה 60. הוא עוזב דקה 60 בחילוף. איזה שנה? 90? הוא מבקש חילוף והוא הולך לבית כנסת. שנת 90? כן. כן? 91. אתה, 91. תקשיב. נתנו להם 5-0, בגלל זה הביאו את שאנו. אתה מדבר לא לעניין. בגלל זה הביאו את שאנו. אתה מדבר לא לעניין. אוקיי, ועכשיו אני הייתי המאמן. אני הייתי מאמן. היה בינינו בכלל באגודה, שברגע לפני, אם משחקים והוא משחק, ברגע שלפני שנכנס שבת, או משהו אבל אתה לא אימנת ב-5-0, כפרה עליך. לא קשור, הוא היה שחקן שלי. אוקיי. שאנחנו שלחנו אותו לבית מלון בירושלים, בכדי שהוא יבוא ברגל מהמלון, ואנחנו באנו עם אוטובוס ורואים אותו הולך למגרש, ואז הוא שיחק. ואחרי זה איזה קבוצה הוא חתם בה ושלח אותה למפרק וחיסל אותה והרג אותה? איזו? הפועל ירושלים. טוב, בכל אופן בוא נסכים שלצאת באמצע המשחק או לקראת הסוף, זה לא לגיטימי. לא, אבל זה באישור של מאמן שאמר, אנחנו עושים חילוף לקראת הסוף. לא להשאיר את הקבוצה. יודעים את זה. אם משאירים את הקבוצה בתשעה שחקנים. לא משאירים, לא משאירים. יש את האופציה. את האופציה של שחקן. אמרו מריו, אגב, פעם המאמן, הוא הבטיח למאמן שאם הוא יכבוש צמד, הוא חייב ללכת לחתונה, סליחה, ללידה. מכיר את הסיפור. עזב, הסיפורים שיוצאים. נאמר פעם שיחק בחג המולד כדורגל, תגיד לי, כל הזמן הוא שם, עושה כדורגל.
רונלדו השמן, עזוב אותך. טוב, חברים, על ההמנון, על ההמנון בסכנית, לא רוצה שנגיד כמה מילים? לא, אנחנו כבר 7 דקות לתוך הפסקות. 7 דקות ועוד לא דיברנו בכלל על המחזור הקרוב. יש בכלל פסק דין? יש כבר, יצא כבר פסק דין? אני טוען שלא צריך להשמיע את ההמנון במשחקי ליגה רגילים. אם זה חצי גמר גביע, גמר גביע, לא יודע, משהו כזה, בסדר, אבל במשחק ליגה זה זילות של ההמנון לדעתי. זה זילות של ההמנון. לא, אבל מה שמעניין הכי הרבה, בכל האצטדיונים, אולי פה אחד או בקטנה, יש את ההמנון. אין את ההמנון, אם זה היה שכולם מנגנים את ההמנון, עושים את זה בכוונה לעשות להם אצבע בעין ואחרי זה בוכים שהם מתעצבנים. לא, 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 לא עושים שום בכוונה. עושים בכוונה. אבל אם יש, אז כולם. ואם אין, אז כולם. אותו דבר. תקשיב, המנון צריך להיות בגמר גביע. המנון צריך להיות אולי חצי גמר גביע. גמר גביע של נוער, סבבה. זה לא צריך להיות משחק ליגה רגיל. אני אוכל טוסט נקניק, אני שומע את ההמנון. תודה, בואו נחזור בבקשה לטופס הווינרים. יש עכשיו אנשים בקיוסקים שרוצים להקשיב לך, כי הם לא יודעים מה לשים. הוא מלך הקיוסקים, אתה לא יודע? זה אפליקציה. וואי, רוצה לשמוע מה היה לי יום שישי? תקשיב, 150 שקל שמתי. אבל אנחנו לא רוצים לשמוע מה היה לך ביום שישי. לא רוצים. אין שנייה, לא רוצים. 150 שקל, בלגיה מנצחים ביותר מגול, חוף השנהב מנצחים, סנגל מנצחים. סנגל דחפו גול דקה 15, בלגיה דקה 55 הובילו 3-1, חוף השנהב 75-77-2-0. מדבר דברים שיש. דקה 97 סנגל קבלים שוויון. 97 סנגל. בואי נמי פטר אותו. יאללה זהו. נפלתי על סנגל, הלכתי על מנה במקום על סלח, טעות שלי. הוא לא יודע מי משחק מחר, נו. שאם הבת שלך מביאה לך מישהו כמו ירון נוי ואומר... אני פורש, מהחיים אני פורש. טוב, חברים די, בואו נתחיל בבקשה. משחק ראשון. רגוע. קדימה. מכבי חיפה, אוקיי. זוכרים אותה? מגיעה בסגל מחודש, יש לומר, שחררו הרבה שחקנים. דין דוד אמור לשחק במחודש. מחודש? מדושדש? מה זה מחודש? הגנה הכי דלילה שהייתה להם. ואיבדו את פיירו. אגב, ראיתם מה היה עם פיירו? אני חייב גם לדבר על זה. פיירו הוצג באייק אתונה. נו. סרטון וולקאם כזה יפה. מגיע הבעלים, לוחץ לו את היד ואומר לו, ברוך הבא, גורילה. גורילה הוא אומר? גורילה. ככה הוא קורא לו? גורילה, קורא לו גורילה. אחר כך נהיה שם שערה מאוד גדולה, זה ממש מעכשיו, ביוון. הפנים שלו התקרמו? הוא טוען, הדובר של המועדון יותר נכון יצא להגנתו, ואומר שהוא אמר גרילה, הוא התכוון לגרילה בגלל העבר של האיטים. לא, גרילה הוא חושב אולי על המלחמה, על כל השטויות. אתה יודע, העבר של האיטים, כל המלחמות שם, זה למה הוא אמר את זה. אבל זה מדהים, כי הוא שומעים בסרטון ממש גורילה. אז כמובן שהוא התכוון... הוא התכוון לזה. הוא התכוון, זה, אתה יודע, סוג של מחמאה. אין ספק הוא התכוון לזה, כן. אבל אני לא חושב שפיירו יהיה כמו שבמכבי חיפה, מפני ששם הוא יכול לעשות את זה, במדינת ישראל אפשר לעשות את זה, ושם אנחנו לא נראה אותו מכחב. אני חושב שאם ישימו לו כדורים בראש, הפיזיות שלו היא מעבר ל... אין לו דין דוד שמשלים אותו, שאומרים, אתה יודע, הוא עשה לו, איזיס לו... ישימו לו כדורים כמו הגול נגד באר שבע, שדוחפים לו קרוב, והוא דוחף רגליים ודוחף את זה. על החור שהוא יוצר למכבי חיפה בחוד, שבעצם אין להם כדורים. די כבר חור, מכבי חיפה היא קבוצה, היא ומכבי תל אביב, שני הקבוצות, מי שלא יאמן שם, מי שלא יהיה שם, מועמדות לאליפות, שתי הקבוצות האלה רק אין יותר להכניס איזה קבוצה, לדחוף איזה קבוצה ולעשות כאילו מתח. אלה שתי הקבוצות, התקציבים, כל הדברים האלה מובילים, מובילים. כמו רובי שפירה בא להפועל חיפה, לקח אליפות, גיא דמק בא לביתר ירושלים עם הכסף, לקח אליפות, וזה כולם. וזה כולם. אבל בכל זאת, משחק קרוב של מכבי חיפה, סגל בהגנה לא טוב, אתה יודע, שון גול. בוא תשמע, ריינה, ריינה לקחה למכבי חיפה גם את הגביה וגם את האליפות, מפני שהיא ניצחה אותה פעמיים, והפועל תל אביב השלימה את האליפות למכבי תל אביב עם הטקו אחרי 7 משחקים בלי ניצחון הפועל, וזה מה שמכבי חיפה איבדה. ואז אני יכול להגיד לך, מכבי חיפה ובגדול, ואני לא מדבר גם על 1-0. וואו, ירון? אני טוען שלבני ריינה, מה שאומרים באנגלית, יש את המספר של מכבי חיפה. מכבי חיפה עוד לא הכי התארגנה על החיים שלה. אני רואה שם... מה זה את המספר? אני יודע מה מיט. קשה, במצ'אפים... ירו עשה, ואיזה מספר הוא היה? שנייה, במצ'אפים, לבני ריינה, לבני... איזה מספר? 9. לבני ריינה, יש לה משהו במצ'אפ שיושב לה סבבה עם מכבי חיפה, לפחות איקס במחצית, ויש מצב גדול לאיקס ב-90 דקות. אם ריינה לא הייתה מנצחת בתוצאות כאלה יפות ופתיחה פצצה שהיא משחקת רגע כדורגל ולהצדיע למועדון הזה שנה שלישית שיכולה להיות גם פלייאוף עליון שוב, מה שלא ביתר עשתה ולא הפועל תל אביב ולא נתניה, כל הקבוצות הגדולות, אז אני יכול להגיד לך ש
ריין מכבי חיפה לוקחת אותה בשיא הרצינות. הוא אומר ריין כבר צברו את הנקודות שהם תכננו. לא, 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 לא צברו את הזה, הם שחק את כדורגל להצדיע למימר ולקבוצה. אז מה ראית במכבי חיפה? מה ראית במכבי חיפה שגורם לך להגיד היא הולכת לפרק את ריין? ראיתי הרבה דברים, ראיתי מלך שערים של שנה שעברה נותן שלישייה שעוד כמה חלוצים, ואני רוצה להעליב חלוצים, וכל המועדונים הגדולים, לא בקטנות. אתה אומר שיש רק שני מועדונים גדולים, מה זה המועדונים הגדולים? המלך שערים הזה שנתן שלושה, קיבל שלושה בישולים גם מפיירו שעזב עכשיו. הכל טוב, הכל טוב, יש את סבא, איך אומרים, תחליף, יש את רפאלוב, יש מספיק שחקנים במכבי חיפה, לפני שמכבי חיפה שמענו, שעומדת להתחזק. אני חושב, דווקא פה אני עם ירון, אתה חושב שאתה סומך מדי על מכבי חיפה, עוד לא ראינו מספיק ממנה, אני חושב שבני ריינה יפתיעו, אבל בוא נעבור דולב חזיזה עוד לא חזר לכושר. יש עוד הרבה של חברים. ופיירו גם, חשוב להגיד, פיירו גם שהוא לא נתן מספרים, הוא עייף מאוד את ההגנה של הקבוצה השנייה מבחינה פיזית. תגיד לי, חוץ ממכבי תל אביב, תגיד לי, מי יכול לדקדק את מכבי חיפה? אולי נתניה אם היא תצבור מומנטום. מכבי חיפה אם תהיה בפלייאוף העליון זה... מכבי נתניה, אתה מתכוון. מכבי נתניה. טוב, משחק הבא, מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע, משחק המחזור ללא כל ספק. הווינר הולכים עם ניצחון די קליל של מכבי תל אביב, 1.4 ביחס. ירון, תהיה שם איזושהי הפתעה או שזה... אני לא מכניס את זה לתופס לי, אבל אני אומר כזה דבר, באר שבע פעם בשנה לפחות לוקחת נקודות ממכבי תל אביב אם לא מנצחת אותה. אני חושב שזה יקרה הפעם, אבל אני לא מכניס את זה לתופס שלי. שוב, מכבי תל אביב נראית די טוב, אבל אני לא יודע, זה עוד תחילת העונה, קל לך, אם אתה רוצה לייצר אי סדר וכאוס ולהקטין את המגרש ולכווץ, קל לך לעשות את זה בשלב הזה של השנה. צריך להבין, מכבי תל אביב נכנסת מיום שבת לרצף של כל ארבעה ימים משחק עד סוף החודש, כולל משחק... אני לא מבין למה כולם נבלים, אלה שלא שיחקו כדורגל, אני לא מבין למה כולם נבלים, שהיא תשחק עוד כמה משחקים. יש להם קודם כל ים של שחקנים שם. זה נכון, בדיוק. שחררו אבל את גולסה, שחררו את גולסה. בוא תשחק חצי שעה, פה שעה, אבל אם היית עושה לנו, בלי חילופים, אם היית עושה לנו פעמיים בשבוע משחקים, לא היינו מתעייפים, מפני שפחות אימון, פחות עוד אימון, משחק, משחק, כן? אף אחד לא מתעייף. מי שמקצוען ביומיים שלא משחקים, אז עושה קל, לא צריך ללמד אותם כדורגל. בקריירה שלך, מה היה שיא האומץ של משחקים שהיו לך? הרבה מאוד, היינו בגבי העולם, אולימפיאדה, נבחרות נוער היינו, ובכל מקום הצלחנו בענק, לא בזלזול, אומרים אסיה, אומרים בנוער. אז לקחנו פעמיים גביעים, בוא תנצח את יפן, את קוריאה, יפן של היום, משחטה, איפה ישראל ואיפה כל הקבוצות האלה? חכה, אולימפיאדה, גאנה, בולגריה, הונגריה, אנחנו בגלל מטבע, לא מטבע אפילו, פתק בסומבררו, אנחנו לא לוקחים מדליה, בגלל פתק לא לוקחים מדליה. דרך אגב, מלך שערים, ארבע שערים, ארבע, אז ארבע. צריך לציין, נכון? ברור. תשמע, הוא עשה משהו. רגע, וגבי העולם, שבאנו, רגע, אמרו אסיה, אמרו אסיה, אמרנו בוא נוכיח בגבי העולם משהו. הגענו לגבי העולם. יש לנו בית עם שתי אלופות עולם. אורגוואי, איטליה ושוודיה. יש לנו הפסד אחד בבית הזה. אם אנחנו מצחים את איטליה, שהיה את המצבים, איטליה לא בפנים. משחק נגד שוודיה נחשב לאחד המשחקים הכי מכוערים בתולדות המונדיאל, הכי אלימים. עם שוודיה? מה זה מכוערים? משחק אלים, המון פאולים היו במגרש. אז מה אתה רוצה, שנרקוד בלט? זה מה שאתה רוצה? אל תדאג, בוא נה, נרגשתי את פקטי המגן, שתי מטר ואני יודע, ועשרים, אני יודע כמה, כמו שאמרת, חיה. תגיד לי בזמן... רגע, רגע, ואני רואה את הפקקים שלו של אלומיניום, פקקים, שאני לא פחדן, ראיתי את הדברים האלה, והאיטלקים זה רוצחים, אז לא היה ור ולא היה כל הדברים האלה, ואתה עושה איתם טקו, תשמע טוב, אז פתאום זה לא אסיה, זה פתאום שתי אלופות עולם, והכל להפסיד פעם אחת, אף אחד שלא יכניס תירוצים בשום מקום, החלפתם חולצות בשנים האלה? כן. כן, יש לך חולצה, יש לך חולצה של איטליה? יש לי הרבה דברים, יש לי הרבה דברים. באמת יש לך? תזמין אותי איזה יום. יש לי את השער ב-66 נדמה לי, אנגליה, נדמה לי, עם הכדור ש...
מהמשקוף. ה-3-2 בגמר. לא ידעו אם זה כזה, אז יש לי של מישהו יקר מאוד. די, יש לך את הכדור הזה? לא, חולצה מאותו, חולצה של שחקן מאותו זה. עם פסים אדום לבן. די, אל תדליק אותנו, אל תדליק אותנו. הקיצר שיה לקח יורו, לקח גביע אתנה, לקח מקום, התמדה ליד כסף בפרה-אולימפי, אל תראה אותו ככה. מה קרה? רק אתה יכול להסתלבט, גם אני יכול להסתלבט, חיים שלי. אליפות, גביע. אליפות עם ביתר נתניה, סגנות עם מכבי נתניה, אני הייתי. מאמן, ברור. משחק הבא, ביתר ירושלים, מי שהפילה אותנו במחזור הקודם, מול מכבי נתניה, שפתיחה מאוד גרועה לליגה הזו. ביתר מארחת בטדי, הווינר עם 1.85 ניצחון לביתר, פייבוריטית, ירון. אני הולך על איקס. מרגיש לי שביתר כאילו ההפסד במחזור הקודם הוריד אותם כזה, והם היו בשיחוק של אנחנו לוקחים אליפות, אנחנו רצים, אנחנו רצים עד מרץ, ופתאום כזה אתה יודע שאתה... נחמה, אתה יודע, היו התקפות יפות, אבל קיבלו שניים מאשדוד, בעשרה שחקנים, הפסידו לטבריה מחזור אחרי זה, אבל מצד שני חוזרים לטדי, ביתר בטדי זה לא ביתר בחוץ, שיהיה, יש לך ספק שביתר לא תוציא את הנקודות שם? אני חושב שביתר תנצח את המשחק הזה בגול או יותר? מפני שנתניה נמצאת בפאניקה. זה משחק שני של הליגה. היא מפסידה את שני המשחקים. היא יכולה לעשות שלושה משחקים מ-9 נקודות, 0 נקודות. ואז, תשמע, זה גלגל שאתה לא יודע מתי זה ייעצר. אבל פה באמת יש לי... מה תהיה תוצאת המחצית? הרגשה כזאת, הרגשה כזאת שביתר, ביתר היא פייבוריטית, היא פייבוריטית, היא טובה יותר, במשחק טוב, היא טובה יותר מנתניה. אני גם כן ממש על הקסקס לביתר או איקס. מה זה ביתר או איקס? אין לנו פה דאבל. או טקו כמובן. אפשר לעשות אימור, לקחת, סתם אני אומר. שנייה, לקחת 100 שקל, לשים ביתר בגול, אתה מקבל את זה פי 3.4 נגיד, ו-X, אתה מקבל את זה 3.4 גם. ואז אם אתה תופס אחד משניהם הזה, אבל אם 2-0 דקה 90, הלך הכסף. איך לאבד את הכסף בצורה מהירה מירון? אז אני הולך על 1. אז אני הולך על X. 1.85, אני מסתפק. אם תטעה עוד פעם ביתר, אני לא יודע אם לא תודח מה... וואו, אני פוחד מזה, רק מזה. לא מדיחים את שיהיה כל כך מהר. הנה אני אומר לך, אני פוחד רק מזה, מוקש. אחרי שהזמינו אותו למשחק האולסטאר של הגולסטאר, לא מדיחים אותו כל כך מהר. מוקש, מוקש. משחק הבא, עוברים לליגה הטובה. רגע, הוא נהיה בכלל כוכב קולנוע, שכחת לציין. עוד לא, עוד לא, אני מחכה שמישהי תסכים ללכת איתי. עולה כמה לי, הוא מחכה שאני אשלח לו הזמנה. מחכה שמישהי תסכים לצאת איתי, כן. אם יש מישהי שרואה את זה ומוצא... אתה יודע מה, אני שולח לך. רווק, לא, איפה? לא? שם עם נשק, פה אני לא יכול לבוא עם נשק בכדורגל, אבל... אבל אתה יודע, אני פעם זוכר שקראתי כתבה שהייתי צעיר בניינטיז על אמונות תפלות, והיה כתוב שישי היה עולה למגרש ועושה תנועה של אקדח ויורה בשוער של היריב. אני לא עשיתי מה שזהבי עושה. מה זה היה? לא, לפני המשחק, הוא היה בא קרוב אליו ויורה בו ככה. שום דבר, היו מגיעים אוהדים, אחד הכניס $100 פה לגרב, על מזל, הוא אומר לי מזל, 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 בסוף המשחק זה התפורר כמובן מהזהה. המאה לא היה, לא את המאה ולא כלום. זה לא היה חוגי. אבל באמת, אבל על משהו באמת, אמא של בג'רנו, זיכרונה לברכה, של השוער, אריה בג'רנו, הייתה שולחת דרך בג'ה, שום עם חוט. אדום. עוטפת את השום, ואז הייתי שם את זה בנעל. בנעל. אני מקווה שזה קצת טבעי, וזה קצת טבעי. וככה נולד יצחק שום. ככה נולד יצחק שום. היה לי גם, אתה יודע, בסוף המשחק גם לקניות משהו, אתה יודע. מה זה לקניות? הדולרים. יפה, אז הוא אכל גרד צ'יז מהאצבעות ושום. טוב, עם ה... דבר המרענן הזה, נמשיך למשחק. תדבר ליגה אנגלית, טוטן אמרסנל, יום ראשון, מה? על הליגה הטובה בעולם, שזה על הליגה הספרדית. על הליגה? על הליגה. על הליגה הספרדית. איך אמרתי לאיזה כהניסט שלקח אותי טרמפ אתמול, נסכים לו להסכים, אח שלו, נסכים לו להסכים. למה ברצלונה לא יכול להיות שם הפתעה? ליגה ספרדית מצטלמת יפה וטובה, אבל... כן, אני מפסיק להגיד, כי אני לא רוצה להיות פוטר, תמשיך. אתה כבר פוטר, זה לא משנה. פוטרתי כבר כמה פעמים, והנה אני פה. וג'רונה בחוץ מול... ג'רונה בבית מול... ברסה, ז'רונה קבוצה מאוד מאוד לא קלה, כבר לקחה בעונה הקודמת לברסה נקודות, יהיה משחק פתוח, משחק התקפי, שתי קבוצות התקפיות, האם ברצלונה מנצחת כפי שהווינר חושבים? לא, ג'רונה תקשה עליהם,
תעלה ליתרון, והמשחק יסתיים ב-X, לדעתי. אז מה הקשר היא תעלה ליתרון? אני חושב שג'ירונה תכבוש ראשונה, ברסה הרבה משחקים, היא נפתח... מה המשנה אבל מי תוביל? תוצאה? אני אוהב גם להמר מחצית, מה תעשה לי? אוהב להמר מחצית. מי שרוצה לחפש את הג'ירונה מוביל מחצית מוזמן, אני הולך על X 90 דקות, תודה רבה, 3.7. שייקה? אני, על המשחק הזה אני לא... לא נכנס? לא נכנס, מפני שאני יודע שברצלונה יותר מדי כבר מרגישה את עצמה... למי יש? מי? אני עכשיו נוסע לטיול בספרד. את מי אני רוצה לראות בברצלונה? חוץ מימין למעל שמחכה לו בחורה בכל נמל למרות שהוא בטול. מי? מה עם לבנדובסקי? משעמם אותי, שיחזור לפולין, שחקן משעמם, שיחזור לביירן. רפיניה. רפיניה קצת, אבל זה לא... פאטי אמור לחזור. פאטי מורגנה, אם הוא יחזור. כל המשחק של ברסה, זה הקטע, לאו דווקא שחקן ספציפי. אהבתי את מרקוס אלונזו. בלי ברייט ווייט הם לא שווים כלום. ברייט ווייט המיליונר הזה. טוב, משחק הבא... אבל גם הזאת שהגיעה לגמר בטניס היא מיליארדרית. הפגולה הזאת שהגיעה לגמר. גם הפרלימפים הישראלים שזכו במדליות הפכו למיליונרים. איך? כל אחד מקבל מענק כמו אולימפי. אתה יודע מי שזוכר... יאללה, תיכנס לפרו-אולימפי. תלך לאיזה אולימפיאדה. מה, אתה מביא שם כסף קל? קפיצה לרוחק, קפיצה לגובה. כדורגל עברים? לא מבין בזה. פה יש לנו ווינר עברים. זה גם ווינר של פרלימפים אנחנו. סוסיידד מול מדריד. סוסיידד מערכת אצלם הבאסקים. כן, כן. ריאל מדריד. ריאל מדריד, MBP. בעצם עשה את הפתיחה שלו עם שני שערים. יימשך וריאל מדריד תנצח את המשחק הזה. לא נוגע במשחק הזה. לא נגעת בספרדי? לא נוגע במשחק הזה. לא, הג'ירונה ברסה אני אומר איקסיה, אני תצטטו אותי כמו שאומרים. טוב, אז בוא נשמע. אבל סוסיידד, סוסיידד ריאל, אני מרגיש שהחצי שנה, השלושה חודשים שג'וד בלינג גם נתן בתחילת שנה שעברה, זה לא באמת היכולת האמיתית שלו, והוא שחקן יותר מוגבל. פחות מהיר, הכל השם, הכל התלבש לו בסיבוב, בזה, שפיץ, עניינים, פגע במישהו, נכנס, הוא לא כזה שחקן טוב. אתה יודע, אני משתגע ממנו. אמבפה, אמבפה הוא שחקן טוב, והוא צריך להוכיח את עצמו, כי הוא לא שיחק בליגה רצינית עד עכשיו. לא, מה זה צריך להוכיח את עצמו? הוא לא שיחק. אתה יודע מה שמשגע אותי? כל הזמן אומר, תצטטו אותי. מי אתה שיצטטו אותך? בואלה, לא מבין. אני אומר לך, בשנה האחרונה, ארבע פעמים. אם תיתן ניחושים, רגע, אם תיתן ניחושים. מי אמר את זה? על כל הטבלה. נו. אין אוהד שיסמן את מה שאמרת. אז אני אומר לך שכבר 3-4 פעמים נכנסתי בחצי שנה האחרונה למכוניות, ואז שואלים אותי, חשבתי הוא נכנס לחילוף, שואלים אותי מה אתה עושה וזה, אז אני אומר על הפודקאסט בוואן, אני זה, אז אומרים לי, רגע, אתה מהקטע על קניקובסקי? אני אומר, כן, אני מהקטע על קניקובסקי. אז לפעמים כן מצטטים אותנו, אז אל תגיד שלא. לא, אני מבאש להגיד את המילה הזאת. אנחנו לא אומרים אותה, יאללה. אתה יודע מה? לא, אתה יודע מה? אנחנו נשים ביפ, תגיד. מה? תגיד את המילה, נשים ביפ. ימחקו את זה? נשים ביפ, אתה יודע, נצנזר אותך, מה המילה? חרה נדבק לאונייה, אומר הפלגנו. האמת לא צריך לצנזר את זה. זבוב אחד הולך על פיל, אומר בוא נה, תראה כמה אבק. תראה כמה אבק אנחנו עושים. טוב, חברים... בדיחה לסיום, שנייה. לא, זה לא הסיום, זה לא הסיום. זה לא הסיום. אוקיי, אני מחכה עם הבדיחה לסיום. תפסים. מה התופס של כל אחד? אני רוצה לשמוע מה התופס שהרכבתם. נתחיל עם שיהיה דווקא. טוב, המשחק הראשון, ריינה... נתנו לך 100 שקלים שיהיה, מה שמת? ריינה נגד מכבי חיפה. אני הולך על מכבי חיפה, מפני שהיא היום היא קבוצה יציבה. נכון שפיירו עזב, אין מה לעשות. 1.5, שלך. כן. מה המשחק הבא? המשחק הבא, מכבי תל אביב עם... באר שבע, כן. באר שבע עוד לא מוכנה לליגה, באר שבע עוד לא מתפקדת, אני הולך על מכבי תל אביב. 1.4, משחק הבא? ביתר ירושלים עם מכבי נתניה, זה משחק באמת של שתי קבוצות שהפסידו במחזור האחרון, ביתר ירושלים רוצה לחזור לעצמה, רוצה את הצמרת הגבוהה, אני הולך אחד. הולך על ביתר, 1.85, מה עוד? וסוסיידד עם ריאל, כן. ריאל מדריד, MBP, התחיל, אתה יודע, לבצע את מה שהוא צריך, עוד צמד ל-MBP. טוב, הלך על הטופס הקל. זה אימור חזק, MBP יותר מגול, אני לא חושב שזה יקרה, אבל זה אימור חזק. ירון, יש לך טופס קצת יותר... הטופס שלי פשוט ולעניין. כן. ריינה, מכבי חיפה, X, 4.3, ביתר נגד נתניה, X, 3.4. וואו. ג'רונה נגד ברסה, X, 3.7. כמה אני יכול להרוויח שם? אם אתה שם, נגיד, 100 שקל, אתה מקבל משהו כמו
34. תשמע, 34. לפני שהוא מסיים, לפני שהוא מסיים, לפני שהוא מסיים, אני חייב להגיד לך, תכין את החילוף. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אמרתי, יכול להיות שאתה תהיה צדק. אבל יכול להיות שתהיה צדק. בבית, וואו. אבל יכול להיות שאתה תהיה צדק, אבל תכין את החילוף. ריאל מנצחת את הבסטם, מה הסיכוי? יאללה. תופס שלי אגב מהיר, אני חושב שבני ריינה ינצחו. אני גם בסיכון פה. מכבי תל אביב תנצח, ביתר תנצח, וג'רונה ברסה אני הולך על אובר שערים, מעל 4 שערים. מעל 3 שערים. זה ארבעה ומעלה. ארבעה ומעלה. זה כמו הקרפול, שאני לא יודע, שני אנשים מספיק, או להביא את הבובת מין שהכנתי בבוגע. יחס של פי 20, 100 שקלים יניבו לכם 2,062 שקלים. עכשיו לקראת סיום, אני רציתי להקריא לך, אתה רוצה בדיחה? כן. אתה תספר את הבדיחה ואני יש משהו להקריא לשיה. אוקיי, אריה, פיל ואכבר נופלים לבור במדבר. אחרי יומיים נהיים רעבים. האריה אומר, בואו נאכל... בואו נה, תביא לי קומפרס, בחייך, תביא לי קומפרס. האריה אומר, בואו נאכל את הכי חלש. האריה אומר, בואו נאכל את הכי חלש. אז האכבר אומר, מי שנוגע בפיל, אני מפרק אותו. בואו נה, אני בגן חיות, אני לא, כבר לא... תן לספר בדיחה כמו שצריך. זה לא גולדסטאר פה שכולם צועקים אחד על השני וברלד מראה את התחת. בואו נה, אתה מדבר, אתה יודע מה אתה מדבר? אתה רוצה שאני גם אראה את התחת כמו ברלד? בוא, הדברים יכולים להידרדר עוד, כי זה בדיוק מוביל אותי לפינה האחרונה שלי בתוכנית. פוסטים של ירון נוי מהפייסבוק. מילה אחרונה, אסטון וילה מנצחים בבית אברטון. מעולה. שים לב, פוסט שאולי אתמול, אני קורא את זה בלילה ואני לא מבין מה אני רואה. אם נתקעתי עם האוטו ושלחו בחור חמוד וחתיך מארגון ידידים, מותר לנו לשכב? ירון נוי. זה של ירון? זה של ירון. זהו חברים. 40 לייקים. מינימום 40 לייקים. הנפלא הזה אנחנו נסיים. כמובן ש... בואי נה, אף אחד לא רוצה להיות חבר שלו. אני חשוב להגיד, התגעגעתי והיה נחמד היום עם בן. אם ישאלו אותי שאתה צריך חילוף, אני אומר שאתה לא צריך חילוף. תיזהר. אני נזהר. תודה רבה חברים, היה לנו אחלה פרק. מקווה שתצליחו להמר ולהרוויח קצת כסף.